המשטרה נערכת כעת בכוחות גדולים בצפון. אנו עוברים אל כתבנו עמוס שי אל. עמוס, מה קורה שם? ובכן, מה שקרה, שיש פה קצת מתיחות, כי ביום כיפור האחרון המשטרה עצרה כאן מספר צעירים שרצו לערוך כאן מרוץ מכוניות. מי עושה מרוץ מכוניות ביום כיפור? יש צעירים, אגב, הם ממשפחות מאוד טובות, שלא צמים ביום כיפור. מה, חילונים עשו מרוץ ביום כיפור? לא, לא, לא. הכוונה היא לצעירים, הם מהכפרים באזור. כפר ורדים. לא, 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 לא. לא כפר עם גגות רעפים, כפר עם גגות שטוחים, כפר שיש בו מכובדים, אתם מבינים? מכובדים. משם הגיעו הצעירים. אתה מתכוון לכרמיאל, אבל זה לא כפר. לא, אני מתכוון לצעירים שמקנחים את הארוחה בבקלאווה, שותים שמן זית, לסבא שלהם יש עז, האחיות שלהם לא יוצאות לעבוד מהבית, יש להם אח גדול שעובד בתור רוקח בסופר פארם. אגב, הם צעירים ממשפחות מאוד טובות. אני לא... נו, צעירים שמסתובבים עם אורלה עד הבר מצווה. נו, רוסיות חושבות שהן מאוד אקזוטיים. אתה מתכוון ל... ערבים! ערבים, יסתום, ערבים! הם רצו לעשות מרוץ מכוניות ביום כיפור, כי הם לא יהודים, והמשטרה עצרה אותם, ערבים. עמוס? מה? אתה גזען?